אני בן פורת יוסף, מחזיק את הארגון הזה עם עשרות אלפי שקלים בחודש הוצאות, ונתמך על ידי אנשים טובים שבאים מיוזמתם עוזרים לי, או מאלה שמזמינים את השיעורים, שבזכותם אני משלם את המשכורות לתשעה אנשים שעובדים בארגון הזה בשכר. אז אני קודם כל רוצה להודות לכל מזמיני השיעורים שלי, כולל המזמינה פה הערב, ושתיים, אני רוצה להגיד לכם משהו. אני אף פעם בחיים שלי לא מבקש, ולא, שאני לא אגיע למצב שאני אבקש. אבל המצב של העם שלנו נהיה מצב גרוע מאוד, אין ברוחני ואין בגשמי. אני מבקש ממכם, תעזרו למי שאתם יכולים. אתם לא צריכים אותי בשביל לעזור. אתם רוצים לחזק רוחנית? תזמינו שיעור תורה. אתם רוצים לחזק אדם גשמית? תעזרו לו ממעשרות ומהצדקה שלכם. תעזרו אחד לשני. אתם לא צריכים אותי. אתם לא צריכים עמותה. אין אחד שלא מכיר פה שכן שצריך עזרה. אין פה אחד שלא מכיר במשפחה שלו מישהו שצריך עזרה. תעזרו אחד לשני. תתמכו אחד בשני. אני מבקש מכם, תושיטו יד לעזרה למי שאין. תשלימו לאחרים את החסר. גם לכם ישלימו. שהשם לא ישכב אתכם. קהל קדוש, יש אנשים שמחר שבת אין להם מה לאכול ולשתות. אני מכיר כאלה. אני מכיר בחורי ישיבה, בני תורה, שמחר הולכים להכניס את השבת, בקושי יש להם חלות, בקושי יין לקידוש. אני בטוח שאתם בשבילכם זה מה מובן מאליו שיש. יש כאלה שלא מובן מאליו שיש להם. יש אנשים שלא ראו איך נראה דג ובשר כבר הרבה זמן. תאמינו לי, אני מכיר כאלה. אתם רוצים? תבואו אליי אחרי השיעור, אני אתן לכם רשימות של אנשים, טלפונים, פרטים, תתקשרו איתם, אתם לא צריכים אותי. יש אנשים שרוצים לאכול ואין להם. אנחנו במצב שהיום אנשים אין להם למחיה ומזון. אין להם לשלם את החשמל. אין להם לשלם את ה... ללכת למרכולת, לקנות מוצרי יסוד. תפתחו את הלב דימונה. תפתחו את הלב השם. השם לא ישכח אתכם. אני הבאתי פה היום ספר. אני אף פעם לא עושה את זה. אבל יש לי אינטרס. יש לי אינטרס שהספר יהיה בידיים של כולם פה היום. ויש לי אינטרס שאנשים לא יחסר להם אוכל בשבת. אנחנו החלטנו להזמין ספרים, ככה בהחלטה משותפת, שהספרים האלה אנחנו לא רוצים להרוויח עליהם. אנחנו רוצים למכור אותם במחיר עלות, עם עוד טיפה תוספת, ומה שעולה הספר, בזה נקנה עוד ספרים, ובכל היתר ניתן לעניים. ובזה נרוויח שני דברים. יהיה לכם ספר ביד של האמא והבן. ספר על האמא בלי עין. ספר שכל מי שיחזיק אותו ביד, כל מי שיהיה לו אותו בבית, אני מבטיח לכם, לא יהיה ילד ואבא, לא יהיה הורה וילד, שלא יזיל דימה. ספר הכי מרגש. אני לא בא למכור לכם את הספר הזה. שאני רוצה למכור את הספר, אני מוכר אחרי השיעורים שלי ובטלפון. אני רוצה שתקחו את הספר, ובכסף הזה נקנה עוד ספרים, וביתר הכסף הזה, מהיתרה, אנחנו ניתן לנזקקים. אנחנו נעזור לאנשים שאין להם. כי מי שמכיר אותי יודע, אין פה אחד שביקש ממני עזרה, והזדקק לעזרה, ולא נהניתי לו בחיוב. מאיפה שאין לי. השם ידי, מי שמכיר אותי יודע. אני, היו ימים שלא לי, יש לי ימים לפעמים לא קלים. היו ימים שלא היה לי 100 שקל בכיס. אבל אם ביקשו ממני, את המאה האחרונים נתתי. תאמינו לי. מי שמכיר אותי, פוחה אותי כבר שנים יודע, מכיר אותי. אין דבר כזה שמישהו יבקש ממני ולא יפתח את הלב ויתן לו. אני לא יודע להגיד לו. אני היום רוצה, אני אומר לכם, כל חג, כל הזמן היה לנו איזה 40 אלף, 50 אלף אספנו, חילגנו. החג הזה בקושי 4,000. פה 2,000, פה 1,500, פה עוד. בקושי אספנו לחלק לאנשים, אין. אנשים נוסעים, מטיילים, בזבזים. לתת פחות נותנים. אתה שומע אנשים, אתה שומע אם חד-הורית, אתה שומע אלמנה. שהילדים רוצים לאכול, פרוסות לבית ספר אין לה לתת. אנשים לשלם
שכר לימוד שנה של ילד, 962 שקל. מעיפים את הילד מהכואב עליהם, ואנחנו תמיד נרתמים לעזור. אז הפעם לא רק שאתם קונים ספר, אתם בספר הזה, בזכות מה שאתם קונים ומשלמים, אני גם ניתן עזרה לעניים, וגם נקנה עוד ספר בסכום הזה, שנחלק את זה ככה עד שלכולם יום את הספר, ולא נשאיר אף רעב בישראל בעזרת השם. אז מי שירצה בעזרת השם יבוא ככה, או לרבי שי, או לרבי אברהם, ויקח את הספר הזה במחיר באמת עלות. אני אומר, רול של סושי עולה יותר מספר. ואנשים הולכים, אוכלים, ואחר כך הולכים לשירותים. קחו את הספר, אני מבטיח לכם, שכל מי שיפנה אליי לעזרה, אני אעזור לו בזכות שקניתם את הספר הזה. תאמינו לי. תנו את הלב אחד לשני. אחרת לא נשאר כלום כבר מהעם הזה. אני מבקש מכם, תפתחו את הלב שלכם. ובזכות זה הקדוש ברוך הוא יזכה אתכם לכל מילה דמיטב. הנה לכם גם הצופים בבית. כל מי שירכוש את הספר הזה, אנחנו ניתן את הסכום של הוצאת הספר, הדפסת הספר, ואת כל היתר לעניים שצריכים עזרה. אחרת במה נשאר? מה נשאר לנו? מה ניקח איתנו? כלום, שום דבר. כלום. שום כלום. רק את החסד הזה, את התורה הזו. תורה וחסד.